فيصل خطيب، אני מכפר חיזמה. אני פועל בסביבה בקשר לא אלים, מקדם את הפלסטינים וישראלים ביחד, ואנחנו עם אחד, חייבים לחיות על אותו אדמה, אחד לכבד את השני. אני גם אסיר ישן. באמת? כן, אני ישבתי בכלא כמעט 13 שנה, אסיר ביטחוני מגיל 15 עד גיל 28. אני 26 שנים משוחרר מהכלא, ומהדקה הראשונה ששוחררתי אני למען השלום, למען התקדמות, לחיות ביחד. אבל לצערי בזמן האחרון המצב קשה מאוד בגדה המערבית, קשה עם המתנחלים מאוד. חדש, כאילו בדרכים חדשות? בדרכים חדשות, אבל הפעם בכוחות של המשטרה. לפעמים אתה מרגיש כי יש בלגן עם מתנחל ואתה מזמין את המשטרה, כאילו זה להפך. אולי תראי בחדשות שלכם איך המתנחל עוצר את השוטר. זה מה שנשאר. מאז בן גביר כאילו? אני לא, בביטחון הישראלי אין בן גביר לבד, זה מערכת ביטחון. מערכת הביטחון עובדת מצד, ומשרד הקציבים ברשות סמוטריץ' מממן אותם מהצד השני. ואל תשכחי, סמוטריץ' יש לו שתי תיקים. התיק הראשון שהורג אותנו באמת הוא לא רק תיק הכסף, כי הוא אחראי על המנהל האזרחי, ויעביר את בסוף כל האדמות שממנהל האזרחי מיד של הצבא למשרד שלו. וממתי? זה מפעם ראשונה, משנה 67, המנהל האזרחי תמיד היה בידם של הצבא. ומתי עובר לאיש אזרח, למדיניות, למשל לשר, כמו שר האוצר. אז איזה נזק זה עושה, למשל? זה עושה את הכל. קודם כל הוא יכול לשלוט על כל האדמה עכשיו. כי כל האדמות שנרשמים, הוא יודע איפה זה בדיוק. ומי מעביר את האנשים האלה. ומישהו קם בוא נגיד ככה, מישהו 30 שנה, הוא חי. ובא מתנחל חדש, הוא שולט על הכל. מה נשאר? אז מה אתה רוצה לראות עכשיו? מה החלום שלך? אנחנו, החלום שלנו. החלום שלי, אני צריך לחיות איתך ביחד. לחיות את העם, באמת. אנחנו צריכים לחיות ביחד. אפילו בחופש. אני צריך לעבור מבוא לבית שלי, בלי שאני אעמוד 20 פעם במחסום. בלי שמתנחל יפריע לי, גם אותו דבר. אם הוא יכבד אותי, למה לא? אבל לא אני תמיד אומר לו כן, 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 כן. מה בסוף? אף אחד לא מדבר על זה. יש לך משפחה? יש לי משפחה וילדים, גם ילדים שלי בעלי השלום כמובן. כן? כן. וואו. ואיפה הם גרים? אני גר בחיזמה. גם הם, הילדים שלהם בחיזמה? יש לי 4 בנות, בת שלי הגדולה קוראים לה הדיל, היא סיימה לימודים שלה לפני כמעט 6-7 חודשים. היא למדה בביר זית, גרמנית וקשר בינלאומי. היא הייתה בגרמניה 4-5 פעמים, אבל לא לגבי הלימודים. היא הייתה בכנסים למען השלום, משותפים ישראלים פלסטינים ואנשים מחוץ לארץ. גם הייתה בקבוצת נשים ישראלים פלסטינים. עשה 2 פעמים את המפגש הזה בירדן, בוואדי רם, עם נשים מהצד הישראלי, ישבו שם כמעט שבוע. היא הייתה גם לפני כמה חודשים נסעה לפסגת של שלום שיקים בפריס את הנשיא מקרון. התרגלתי לקחת אותה למפגשים משותפים בין ישראלים לפלסטינים מגיל 7. וואו. ובגלל זה חנכתי אותם ככה, ומחנך את כל הילדים שלי וואו, כל הכבוד. עד הדקה הזאת. סחטיין.